בוקר טוב, נדב אלימלך. בוקר טוב, מורן. מה שלומך? מה בפיך? אנחנו בסדר. לאחר שהממשלה אתמול אישרה את תקנות הערכת הסגר בעשרה ימים נוספים, תקנות הקורונה האלה עתידות להגיע היום לוועדות הכנסת, ועדת הכלכלה תאשר את ההחלטה החשובה, שצריך לומר, מגיעה באיחור, אישור בדיקות קורונה לכל מי שמבקש להיכנס לישראל עד 72 שעות לפני הגעתו לישראל, וכל הגבלות התנועה שקשורות לנמל התעופה בן גוריון. יושב ראש ועדת החינוך רם שפע הודיע אתמול בבקשה לוועדת הכנסת, למעשה לפצל את תקנות הסגר שהגיעו מהממשלה, הם הגיעו כמקשה אחת, ולא כמו שהיינו רגילים בעבר, שתקנות החינוך הגיעו לוועדת החינוך והיתר לחוקה, כמו שאנחנו רואים בוועדת הכלכלה. חלק מהתקנות מפוצלות לוועדת הכלכלה. הממשלה עשתה זאת גם בפעם הקודמת, מהחשש שאותו רם שפע, יושב ראש הוועדה, יהפוך את ההחלטה של הממשלה. גם בפעם הקודמת רם שפע ביקש דיון בנושא, ועדת הכנסת איזו שצריכה להכריע בנושא. בפעם הקודמת ועדת הכנסת הכריע שלא לטובתו של שפע, אלא שכל התקנות יעברו לחוקה. כך גם נראה שיקרה הפעם שוועדת הכנסת תתכנס יותר מאוחר היום, להכריע איכן התקנות ידונו. ככל הנראה הם ידונו כולן כאמור בחוקה. ראש הממשלה לחץ אתמול שכל התקנות האלו יעברו כבר אתמול בכנסת, אל תוך דיונים ליליים, במטרה כמה שיותר נקבעה ועדה, ועדת הכלכלה הייתה צפויה להיות ב-11, ועדת החוקה ב-9 בערב, וזה על מנת, את יודעת, לצמצם את כל הביקורת כנגד הממשלה, ושלא יגיעו מגבלות כאלו ואחרות, מה גם לנסות למנוע ככל שיותר הגאווה של מוטציות מחול, כאמור אמרנו, סוגרים את נדבג שנה מאוחר. אוקיי, והוועדה הזו אגב נדחתה, נכון? כלומר, נקבעה ועברה להיום. כן, כן, כמו שאמרתי, זה הכל היה אמור להיות אתמול בלילה, הכל נדחה להיום, זה יקרה היום ברצף, אחת אחרי השנייה, מיד אחרי השידור שלך, שהוועדות תתכנסנה. נדב אלימלך, תודה רבה לך על העדכונים האלה, המשכי היום טוב. גם לך. ועכשיו, ועדת המשנה לענייני הטיפול והסיוע לנפגעי הלם קרב מתכנסת היום כדי לדון בצורך בטיפול דחוף בנפגעי פוסט-טראומה בעקבות אירועי לחימה. אנחנו אומרים עכשיו שלום ובוקר טוב לסרן במילואים יאיר שביט, מנכ"ל עמותת הלומי קרב בישראל. בוקר טוב, יאיר. בוקר טוב, מנכ"ל עמותת ההלם והקרב. ההלם והקרב. בוא ככה תעשה לנו סדר מה מטרת העל של הדיון היום. אנחנו יודעים שהסיפור הזה כן מעסיק את הכנסת לפחות עד הרגע שהיא התפזרה, אבל עדיין יש הרבה מאוד בעיות וגם טענות קשות שלכם. פורמלית הדיון היום מתכנס כדי לטפל לדון בנושא של חילופים, שיש בכירים, ראש אגף השיקום מתחלף היום, או בתחילת ינואר, אבל לטענתנו הדיון הזה הוא כמעט ולא רלוונטי לעניין, זאת אומרת, הוא לא יקדם בכלום את הפתרון של הבעיות של הלומי הקרב, את נטילת האחריות של המדינה למעשה, על כל הנושא הזה. היו הרבה דיונים, זה דיון, אם אני לא טועה, כבר שביעי או שמיני של ועדת המשנה הזו, שהיו לה גם הצלחות, היו, היא בהחלט קדמה דברים, אבל הרבה מאוד דברים נשארו מאחור. בראש ובראשונה, יש כמה הנחות יסוד, שעליהן כל הטיפול בנושא של הלומי קרב אמור להיות מושתת, וזו תפיסה של קודם כל, שאנחנו מובילים בין היתר בעמותה, אבל עוד בכלל בנושא הזה, זה של הקניית ערך לפציעת לחימה. צריך להיות ברור, הערך של פציעת לחימה, שהוא ערך עליון בחוסן של המדינה למעשה. ערך שני, זה מי שמסתכן יותר, יבוטח יותר, לוחמים ששמו את עצמם, את הגוף שלהם, מעצמם ונפצעו בקו ראשון של לחימה, אמורים להיות מפוצים יותר, מבוטחים יותר או מחוסים יותר, בדיוק כמו שביטוח של מי שמסתכן יותר בפעילות אתגרית כזו או אחרת. זה אגב נשמע, אתה יודע, א' ב' של התנהלות וכללים שאמורים להיות, מה הסיבה שזה לא קורה? אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אגף השיקום היום פועל מתוך מניעים בעיקר משפטיים, יש שם עודף משפטיות, כלכליות, אני אומר את זה בתור רואה חשבון שמנהל תקציבים בעצמי של מספר חברות, ועדיין פה באגף השיקום, שהוא הגוף שאמון על הטיפול והשיקום של פצועי צהל ונכי צהל,
הוא זה שכושל, כי אגף השיקום, במקום לשקם, עסוק היום רק בתקציבים, וחוטא למעשה למטרה, בבירוקרטיה, בטיפולים, בהכרה שמתמשכת הרבה יותר זמן מכפי שהיא אמורה להימשך, ובזה למעשה רק מחמירת הפציעה, וביתר סט, כמו שאנחנו יודעים, לפי מחקרים, זה לא משהו שאנחנו טוענים, זה הכל מבוסס, אצל הלומי קרב, זה מה שאנחנו אומרים, ביתר סט, זה פוגע בהם הרבה יותר, כי זה נוגע בדיוק בנקודה שבה הם לא יכולים ללחם במערכת, הם במשפחות שלהם. נקודה, כמו שאמרתי, הנחות היסוד המהותיות שעליהן צריך לבסס את הטיפול, הנחת יסוד נוספת היא הטיפול במשפחה, צריך להבין שבמקרה של לוחם הלום קרב פצוע, מי שנוסעת בטיפול זאת המשפחה, זאת לרוב בת הזוג, זה ההורים, יש לנו בנות זוג שפשוט הן היחידות שתומכות במשפחה, כי בן הזוג, מה שנקרא, יורד מהחיים, בין אם זה התמכרויות, התפוצצויות, התפרצויות, שאלה ההשפעות שאתם מכירים אותם כנתונים סטטיסטיים, נכון? גם אגף השיקום, גם אגף השיקום מכיר את זה, במחקר שהוא עשה לפני 3 שנים, הוא בדיוק מצא את הדברים האלה שאני מצטט בסטטיסטיקות ברורות, אבל מסיבות ששמורות איתו, הוא בחר לגנוז את המחקר הזה. יאיר, מה הפתרון המיידי, מה שנקרא הראשון והמהיר ביותר שאפשר ככה לתת כדי להקל על המצב הזה שאתה מספר והוא מוכר לעוסקים בדבר? הטווח המיידי, למעשה טיפולים בתוך הקהילה, גם להלומי הקרב עצמם, גם למשפחה, לא בצורה מוגבלת כפי שזה היום, אלא בצורה רחבה, ולמעשה קטגורית וגורפת 2, תהליך של הכרה הרבה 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 יותר מהיר, לא תהליך שנמשך 2-3 במקרה הטוב, ועולה 10,000 שקלים במקרה הטוב, אלא תהליך הרבה יותר קצר. הטווח היותר ארוך, להתבסס על מודלים שקיימים, אנחנו לא ממציאים שום דבר, מודלים שקיימים היום בקהילה של טיפול במשפחות נצרכות, שתבוא קצינת נפגעים או נציג של אגף השיקום, או לא משנה מי, למשפחה, לתור לחליפה של שיקום שעולמת בדיוק את הצרכים שלה, אם זה סיוע כלכלי, אם זה סיוע לבת הזוג, אם זה סיוע לילדים, אם זה הכל ביחד, אם זה סיוע בתעסוקה, צריך לזכור שבסופו של דבר שיקום של הלומי קרב, בראש ובראשונה, הוא באמצעות הקנייה של משמעות, לא דיברתי פה על כסף, לא דיברתי פה על כלום, הקנייה של משמעות, משמעות זה בתעסוקה, מכבדת, היום יש מודלים, היום מה שמיושם היום בפועל, מייצר תמריץ שלילי לעבודה של הלומי קרב. זאת אומרת, היום אין שום מוטיבציה להלום קרב להשתלב בחזרה בעבודה, ועוד שאנחנו יודעים שהעבודה היא זאת שמקנה את המשמעות, והיא זאת שתורמת לשיקום, העבודה יחד עם המשפחה. יאיר שביט, אני מקווה שתרמנו במשהו להעלאת המודעות, ואולי גם בדרך לטיפול בנושא החשוב הזה. תודה רבה שדיברת איתנו, ובוקר טוב. תודה, מורן. זהו, עד כאן אנחנו מסיימים לבוקר זה. תודה לכם על הצפייה. המשך יום נעים וחמים שיהיה לכם. להתראות.